כדי לראות מה דעתכם, צל"ש או טר"ש. בואו איתי. איך קוראים לך? אני שין ממגלן. מה אתה חושב על זה? המורה שלנו גבוה. אני רוצה להבטיח לכם שאנחנו לא נפסיק עד שננצח. צל"ש, יש שאלות בכלל. ברור שצל"ש, הגזמת. צל"ש. ומה אתה חושב על זה? טר"ש, פילים טר"ש. עת השעה הגיעה שצריכים לשאת בנטל ולא להתחמק. גם אני דתי ואני קורא בתורה גם, אבל אני חושב שזה גורם, זה מחליש את הצבא. מה דעתכם על החוק שבעצם פותר את החרדים מלהתגייס? נגד הפטור גיוס, מה זאת אומרת? כולם צריכים להשתתף בנטל. מה אתה חושב על זה שיש ח"כים בליכוד שרוצים באמת לקדם את החוק הזה? האם זה צל"ש או טר"ש? טר"ש, צריך לשלוח אותם הביתה. ברור שטר"ש, כי בסך הכל הם עושים שמור לי ואשמור לה. אנשים אכפת להם מהכיסא ולא מהחיים של האנשים. תתגייסו. אני מתגייס, זה לא טוב. צריכים לעשות צבא, מה זה? כולם עשו צבא. הם צריכים גם לעשות צבא. צריך שיהיה שוויון בנטל. צל"ש או טר"ש, חברים! צל"ש או טר"ש! אוקיי, חברים, אז הרוב המוחלט קבע בירושלים שטר"ש. תכתבו לנו בתגובות מה דעתכם, ואולי נגיע גם אליכם.